שלום לכולם וברוכים הבאים לאתר קורסי. שמי אמיר גלבוע ואני מנכ"ל ומייסד האתר. אז מה זה בעצם אתר קורסי? קורסי הוא למעשה אתר של לימודים מקוונים. באתר תוכלו ללמוד באמצעות הרצאות וידאו, הרצאות בליווי שקפים, להוריד חומרים ועזרים שונים ולהיבחן ולבדוק את הידע. לאתר שתי מטרות. מטרה אחת היא באמת לימוד עצמי. כל אדם בזמנו הפנוי יכול להיכנס לאינטרנט מכל מקום בעולם וללמוד בקצב שלו. המטרה השנייה היא כלי עזר להרצאות וקורסים פרונטליים. קורסים שמתקיימים באופן רגיל בכיתות בצורה פרונטלית יכולים להשתמש באתר ככלי עזר לשינון, להעמקת הידע ולחזרה על החומר. אז בואו תנסו בעצמכם. אני מזמין אתכם ללחוץ על הלינק כאן משמאלי, להירשם לאתר ולקבל קורס בחינם. בנוסף, בתחתית העמוד אתם יכולים להירשם לניוזלטר שלנו. בניוזלטר תקבלו עדכונים וחדשות על קורסים חדשים, על הרצאות שאנחנו נותנים בחינם. אז להתראות בינתיים. אני כבר מחכה לכם בשיעור הראשון.